מדרוג זה אחוז הצופים במשדר מסוים. בבתי הספר על-יסודיים כבר מכירים את השיטה. שנת הלימודים מתנהלת כמעין מרתון. המורים ממהרים ומקווים להספיק ללמד את החומר הנדרש, והתלמידים מוודאים שהם מצליחים לעקוב אחר חומר הלימוד ולאזן בין כל המקצועות, כשכולם ממתינים למועד אחד. בחינות הבגרות. הדרך באמצעותה בחר משרד החינוך לבדוק את רמת הידע והשליטה של תלמידי ישראל בשנות הלימוד האחרונות שלהם. אם תשאלו תלמיד תיכון אקראי על היחס לבחינות, תקבלו תשובות זהות. קודם כל אתה צריך לשריין לעצמך את השבוע לפני, אתה לא יכול להרשות לעצמך לעשות שום דבר. היום של הבחינה, עצם זה שהבחינה היא אחר הצהריים, אתה כל היום בלחץ. יש לנו כמויות חומר די גדולות ויש לנו הרבה לחץ של המבחנים. התלמיד כבר חושב על לפרוש אתה יודעת, לוותר על הבגרויות. זה כבר קשה וזה מעיק. כן, בחינות הבגרות אינן ידידותיות למשתמש, וזה מה שיאמרו מרבית המורים והתלמידים. אלא שאחד הדברים שמעצימים את תחושת הלחץ והחרדה, הוא מספר הבחינות אליהן ניגשים תלמידי התיכון. תלמיד ממוצע ייגש לכ-17 בחינות בגרות, וזאת מבלי לחשב את מועדי הבית וההגברה של יותר ממקצוע בחירה אחד. בחינות הבגרות, מעצם כינוין, יוצרות לחץ אצל התלמידים. על אחת כמה וכמה, כשמדובר במספר כל כך גדול של בחינות בגרות. כנראה שמשרד החינוך השכיל להפנים את הקושי ויזם רפורמה שמטרתה צמצום מספר בחינות הבגרות. יש פה איזושהי חשיבה להפוך את כל בחינות הבגרות, כל תעודת הבגרות למשהו אחר לגמרי. תלמידים לא ייבחנו בכיתה י', בסוף כיתה י', אלא כל בחינות הבגרות יהיו בי"א י"ב. כשמדברים על צמצום של מספר בחינות בגרות, מדברים על איחוד מקצועות כמו לשון עברית וספרות עברית. מדברים גם על צמצום של מספר שאלונים למקצוע. לדוגמה, אם בהיסטוריה יש חלק א' וחלק ב', אז רוצים לאחד את זה, כנראה. שום דבר עדיין לא סגור, זה דברים בגדר מה שאנחנו קוראים וניזונים מהתקשורת יותר. תלמידים ומורים רבים מברכים על ההחלטה שלטענתם הייתה כבר צריכה לקרות מזמן. אז אני חושבת שלהקל עליכם התלמידים בעומס בחינות הבגרות זה חיובי בגדול. זה גם נותן לנו יותר זמן המורים לעבוד על תכנים בצורה אולי יותר מעמיקה. אני חושב שזה משהו שמאוד יעזור לתלמידים לגשת לבגרות אחת במקום 2 בגרויות. אני חושבת שהרבה בגרויות זה מעמיס עליי ללמוד את המקצוע שאני באמת רוצה ולהשקיע בו. זה משפיע עליי בלחץ בלימודים, וזה לא נותן לי ללמוד את מה שאני רוצה והכי טוב שאני יכולה. אמנם לצד הברכות נשמעים גם קולות שלא תומכים ברפורמה החדשה. בסופו של דבר, צמצום של הבגרויות לבגרות אחת, לבחינה שהיא אחת בעצם, זה יגרום ללחץ על התלמידים, יהיה יותר חומר ללמוד. אני קצת חוששת מהרפורמה, מכיוון שאם היום בחינת הבגרות במתמטיקה כוללת 3 מבחנים נפרדים, ואחר כך היא תכלול רק מבחן אחד, זה אומר שכל החומר יתרכז במבחן אחד. הלוואי וזה יכל להיות ככה. הלוואי ויכלו לצמצם בגרויות ותלמידים היו לומדים כי זה מעניין אותם, ומורים היו מלמדים כי בא להם להרחיב, וכי הם אוהבים את המקצוע שלהם. זה עולם מושלם כזה. אבל נראה לי שבישראל של היום, במדינה שלנו, כל כך התרגלנו לזה שמה שלא מודדים אותו, מה שלא נותנים לו מספר, אז הוא לא שווה. שאם נפסיק פתאום לתת מבחנים, אם נצמצם פתאום את המבחנים, לא רק שהתלמידים פתאום יפסיקו ללמוד, כי הם לא מכירים שום דבר אחר. יש לי מין הרגשה, ואני אומר את זה בלי שבדקתי את זה יותר מדי, שגם קצת פחות ילמדו בכיתה. אז כמו בכל נושא, בייחוד במדינה כמו שלנו, גם הדעות בנוגע לרפורמה זו חלוקות, בייחוד כשמדובר בנושא כל כך רגיש כמו מערכת החינוך ובחינות הבגרות. דבר אחד בטוח, נראה כי שר החינוך, הרב שי פירון, מתחיל ביישום חזונו לרפורמת יסוד במערכת החינוך בישראל. ואולי בעתיד, הלא מאוד רחוק, נכיר מערכת שונה לחלוטין מזו שהכרנו עד היום.